הדעת האלה שהמשרד המשפטים נותן, איפה הם? הם מפורסמות לציבור? לא, אז אנחנו רוצים לראות את זה. מה הסטטוס של כל תקנה? אם זה הוקצה, אנחנו, כל מה שאנחנו רואים זה את הטופס שמשרד האוצר פרסם חודש אחרי העברת התקציב. חלק מהתקנות עדיין לא הוקצו, יש הרבה תקנות שהן עדיין 6 ספרות ולא 8, אנחנו רוצים לראות את זה. אנחנו פשוט חייבים לחזקן דיון, כי אנחנו זמן מליאה. אני רוצה להגיד לכם משפט אחד על משהו ש... יש פה, הייתה פה בדיון הזה התעממות